התנ"ך מספר לנו שהייתה אישה אחת, הייתה אישה של הנביא עובדיה. היה בעלה, הוא הציל הרבה נביאים, 50 במערה אחת, 50 במערה שנייה, באותו זמן שאיזבל הרגה את כל נביאי ישראל. ואחרי ש... אחרי מה ש... שהיא הצילה, הוא הציל עובדיה הנביא, הוא נפטר, והוא השאיר אישה, אלמנה וילדים. ומכיוון שהוא היה צריך הרבה כסף כדי לפרנס את הנביאים האלה במערות שהוא שמר עליהם, אז הוא לבא כסף מאחאב, המלך, הלא צדיק שהיה אז בעם ישראל, והגיע הזמן לפרוע את התשלום והוא כבר נפטר, אז הוא הלך, אחאב, לבקש את, את הילדים שלה שהם יהיו לו לעבדים. והנושה בא לקחת את שני בניי לעבדים, הולכת האישה ובוכה לתלמיד של אליהו, אלישע, ואומרת לו, מה אני יכול, מה אפשר לעשות? ואז אומר לה אליהו דבר מעניין, אלישע, סליחה, אומר לה דבר מעניין, אומר לה, גברת, יש לך משהו בבית? היא אומרת, יש לי קצת שמן, קצת קמח. אז הוא אומר, תשאי לי הרבה כלים מהרבה אנשים, ואת תראי, תשפחי, תשפחי לכל הכלים מהשמן, השמן לא ייגמר, הקמח לא ייגמר, נתן לה... נתן לה ברכה, והברכה הזאת היא התקיימה, אבל הוא משתמש שם בביטוי כלים ריקים, אל תמעיטי, תאספי הרבה כלים, מכל שכנייך. אתם יודעים מה הקבלה אומרת על הסיפור הזה שלה? שכל בן אדם שרוצה להצליח בחיים שלו, הוא צריך לאסוף הרבה כוחות מהשכנים גם, גם מהשכנים, מהמכירים, מכל האנשים שמסביב. אתה צריך עזרה. לפעמים אתה ככה מלמעלה מסתכל על האנשים, אתה שואל את עצמך, מי הם בכלל? מה הם שווים? הם כלום ניקים, הם כלים ריקים. אז באים ואומרים, כלים ריקים? אל תמעיטי, תדע לך שגם האנשים שנמצאים סביבך, שאתה רואה אותם שהם ריקים, שהם לא שווים שום דבר, האנשים האלה יש בהם הרבה לעזור לך, לסייע לך, לקדם אותך.